אהלן, בוקר טוב. יום שישי הגיע. אנחנו נפגשים גם השבוע לתקשור של תואר. וכמו כל שבוע אני אכנס למדיטציה, ואתחיל לתקשר אותם, ותואר יתחילו לדבר, ויגידו את מה שיש להם לומר בנקודת הזמן הזו, על מי שאנחנו ועל מה שאנחנו עוברים, למה כדאי לשים לב. אז ככה כמה שניות של התארגנות שלי בתוך המדיטציה, ואז תשמעו את תואר. הנה. אם כך, שלום. אם כך, אנו מתחילים. מפגש נוסף בדרך זו באמצעי זה, לומר מספר מילים ביחס למי שאתם. ביחס למי שאתם הופכים להיות, בהחלט. שכן זה מה שצריך לקרות. עליכם להפוך להיות. זה עניין משמעותי להפוך להיות. הוא מרבז על עשייה, על פעולה, אבל הוא למעשה מדבר על התמסרות. להפוך להיות. להפוך את הכיוון, את אופן הפעולה, את היצורות אם תרצו, ולהסכים להיות. האם אתם מוכנים לכך להיות בתוך מה שקורה לכם? בתוך תחושות, בתוך רגשות, גם אם מדובר במצוקה, גם אם מדובר בקושי, האם אתם מוכנים להיות? להפוך את הכיוון. לא לנסות לצאת מהדברים, לא לנסות לשנות אותם במהירות, אלא להסכים להיות בתוכם, ולגלות מי זה שמדבר בתוך עצמכם, מה באמת אתם מרגישים, מה באמת אתם חשים, מה באמת אתם צריכים, וכיצד מתוך זה אתם יכולים לתמוך בעצמכם? האם לזה אתם מוכנים? אנו מדברים על כך משום שהדבר הוא משמעותי. הוא משמעותי עד מאוד. זו המשמעות של לתת לעצמכם יד. האופן שבו אתם יכולים ליישם זאת. אבל הדבר דורש היפוך מחשבתי, תודעתי, כזה שבו אתם מסכימים להיות. עם כל לנסות לצאת מהדברים, לגלות, להיות ולגלות מהם הדברים המתקיימים בתוך עצמכם. מי אתם? מי אתם באמת? אז זה הדבר שאנו מציעים בזמן הזה, גם כאשר יש שערה חיצונית ופנימית, גם שערה אנושית ושערה של הטבע. אנו מציעים לכם לחזור פנימה ולגלות בתוך עצמכם מי אתם. ולא להסתפק בתשובות הידועות, לא להסתפק במסקנות המוכרות, אלא להיות מחדש, להכיר מחדש, להעמיק את הנוכחות המודעת ככל האפשר בתוך מי שאתם. כך תוכלו לגלות היבטים נוספים, רבדים נוספים, ליצור לחיבור חדש או להעמיק חיבור קיים, ומתוך זה עתת, ליצור תנועה חדשה של התפתחות, של שינוי, בתוך עצמכם וגם מחוץ עליכם. בהחלט. אז אלו הן המילים שלנו לפעם זו. שמחנו, אם כך שלום. אני מת על המסרים הקצרים האלה שלהם. כאילו הם לוקחים דרך חיים שלמה, ומתמצטים אותה לשתיים וחצי דקות, וזהו. ועכשיו תתמודדו. אני אוהב את זה. זה קצר, מדויק, ואוקיי, קצת בומבסטי, אבל זה ישר חידד אצלי את תוך כדי את ההבנה, המחשבה, שאני רוצה להתמקד בזה בתכנים בתואר פלוס בתקופה הקרובה. זה מתחבר גם לתקשור המרכזי החדש שהעליתי אתמול, שנקרא צומת הבחירה של האנושות, ששם מדברים על הבחירה בהקשבה לעומת בחירה בשליטה.
ששליטה זה מה שאנחנו מכירים, והקשבה זה מה שאנחנו פחות מכירים כדרך חדשה לחיות. ואני מבין שצריך לתת עזרה באיך עושים את זה. את זה נעשה בתואר פלוס בתקופה הקרובה, זה נראה לי סופר משמעותי. טוב, זהו. תודה שהזנתם, שצפיתם. אנחנו נפגש בהמשך הדרך, ואם מה זה תואר פלוס ואתם רוצים לדעת, כנסו ללינק שיש בדברי ההסבר של הסרטון. זהו, תודה רבה. ביי ביי.